גם אני אשתדל לקצר. בוקר טוב, תודה על ההזמנה ליום העיון ותודה על ההזדמנות לברך. תוכנית רואים רחוק היא אחת התוכניות הוותיקות שלנו, ואם אני לא טועה היא גם התוכנית שהשתתפו בה עד כה הכי הרבה משתתפים ביחס לתוכניות האחרות היהודיות. התוכנית נותנת הזדמנות של ממש לתפיסתנו לשירות משמעותי בצבא, וגם הזדמנות למשתתפים להכיר את עצמם, להכיר את היכולות שלהם ולהאמין בעצמם. במובן הזה היא משקפת באופן מלא את הבסיס למדיניות של אגף השיקום במוסד לביטוח לאומי, וזו האמונה ביכולת של האנשים ללמוד, להתפתח ולהשתנות. אין צורך באכסניה הזאת להכביר במילים בעניין האמונה, התוצאות מדברות בעד עצמן, והשיעור של האנשים שמשתלבים בצבא ואחר כך ממשיכים לעבודה הוא באמת גבוה גם לפי הבדיקות הלא מחקריות שלנו. אז כל הכבוד, באמת מעריכים את זה מאוד. אנחנו את חלק מהבוגרים חוזרים ונפגשים איתם בהמשך כשהם באים לממש זכאות לסיוע ברכישת מקצוע או לימודי השכלה גבוהה, וזו פשוט הזדמנות מצוינת להודות לצוות המקצועי של התוכנית. אני מיד מסיימת. אוקיי. לאפרת ולטל, ואני לא מתאפקת, גם לליאורה ולכל הצוות המקצועי המגוון בעבר ובהווה, השותפים באקדמיה ובצבא, באמת יישר כוח. אני מאוד סקרנית לשמוע על המחקר. אני חושבת שידע ונתונים הם כלי משמעותי בפיתוח שירותים שיהיו יותר מדויקים ויותר אפקטיביים. אז שיהיה לכולם יום נעים ותודה.